אז על מה הבחירות האלה? על ביטחון, על כלכלה, על דיור? יש מי שרוצה דווקא להעלות את נושא התחבורה לסדר היום ואת תחבורת האופניים בתוכה. כתבתנו יעל עמית הצטרפה לרכיבה פוליטית בצהרי שישי אתמול. השימוש באופניים בישראל הפך בשנים האחרונות ליותר מסתם תחביב. רבים מגיעים לעבודה או לבילויים באופניים, מעל 16,000 איש משתמשים קבועים בפרויקט הטלופן בתל אביב, וישראלים רבים רוכבים בקבוצות אתגריות במסלולי אופניים בטבע. אבל עם כל היתרונות, תשתית האופניים בישראל עוד רחוקה מלהיות מושלמת. ברוב הערים אין כזו, רוכבי אופניים רבים נאלצים לרכוב בשולי הכביש באופן שמסכן את חייהם ואת חיי הנהגים, ואלפי רוכבים בישראל קוראים כבר זמן רב לתקצוב נוסף של הרוכבים על שתיים. עכשיו נושא האופניים מקבל גם התייחסות פוליטית. אתמול יצאה מפלגת התנועה לרכיבה. ציפי לבני וחברים נוספים בתנועה יחד עם עשרות רוכבים נוספים גיבשו ברחבי תל אביב במטרה לקדם את תרבות האופניים בישראל. אנחנו הצטרפנו היום למסע אופניים קצר שנועד למחות קודם כל על היעדר תקציבים ראוי והיעדר טיפול ראוי ברוכבי האופניים במדינת ישראל. הרי זה הדבר הבא, אבל כמו דברים הממשלה לא רואה אותם ממטר. הרוכבים קוראים להציב יעד של 10% שימוש בתחבורת אופניים לנסיעה לעבודה מדי יום בתוך 4 שנים, מה שאומר עידוד סלילת שבילי האופניים בערי ישראל והרחבת מיזם טלופן לערים נוספות. לפי עמותת ישראל בשביל אופניים שהייתה שותפה בארגון הרכיבה, בישראל יש כ-350,000 רוכבי אופניים, אבל תקצוב הנושא הוא פחות מ1% מתקציב משרד התחבורה, בסביבות 350 מיליון שקלים. לדברי הפרופסור אלון טל, יושב ראש התנועה הירוקה ומספר 13 ברשימת התנועה של לבני, השימוש באופניים במקום בתחבורה מזהמת יכול לתרום המון להפחתת זיהום האוויר. מי שרוכב 100 קילומטר חסך לעולם 30 קילוגרם של גזי חממה. היתרונות הם ברורים, בעיקר הנגישות. אפשר לשים 4 זוגות אופניים באותו מקום שאפשר לשים מכונית אחת. במסגרת השנים שאנחנו נביא מהפכה בתחום התחבורה, תשתית אופניים שהביא לכך שמי שרוכב לא מסכן בנפשו. חברי כנסת על אופניים זה לא מראה יומיומי, אבל הרוכבים מקווים שעם הגדלת התקצוב מהפכת האופניים תגיע לערים נוספות ואולי גם לכנסת יגיעו על 2 גלגלים. בינתיים חבר הכנסת יואל חסון מדווש. אופניים בשבילי זה לא דבר זר, אני מאמין בגישה הזאת שנסיעה באופניים, צריך כמה שפחות לנסוע ברכב, וזה חלק מהתוכנית של התנועה לכנסת הבאה. אולי בכנסת הבאה תעבור סוף סוף הצעת החוק לעידוד תחבורת האופניים שעברה בקריאה ראשונה כבר ב-2008, אך לא התקדמה מאז, וניתן יהיה לראות שיפור אמיתי בתחבורת האופניים בישראל. יותם אביזוהר, שלום. ערב טוב. מנכ"ל עמותת ישראל בשביל אופניים. זה לא בדיוק הנושא הראשון לסדר היום במערכת הבחירות הזו, נכון? לא, זה לא הנושא הראשון וגם לא הנושא השני, אבל זה כן אחד הנושאים שהם מאוד מאוד ברורים וחד משמעיים. יש נושאים אחרים שמעסיקים את הציבור, כמו התהליך המדיני, כמו התקיפה באיראן אם תהיה או לא תהיה, נושאים שהאמת אני כאזרח מאוד מאוד קשה לי לדעת מי צודק ומי טועה ויש כל כך הרבה נתונים, אבל זה מקרה קלאסי שבו ממשלה או חברי כנסת יכולים לקבל החלטה ותוך שנה-שנתיים נראה שינוי דרמטי. לא מדובר פה על משהו ארוך טווח, לא מדובר פה על תקציבים מאוד מאוד גדולים. הדרישה שלנו מחברי הכנסת היא להקצות 1% מתקציב משרד התחבורה לנושא אופניים, ואני מאוד מאוד שמח שיש חברי כנסת שמתחייבים לנושא הזה. תסביר, אבל אפשר לחלק את המפה הפוליטית לימין ולשמאל במובן הזה? יש מי שמנסה להציג את זה ככה, יש מי שמנסה להגיד, אופניים זה קטע של מדינת תל אביב. במדינת תל אביב היא פשוט, יש השקעה מאוד מאוד גדולה בתשתיות, והרוכבים פשוט משתמשים בהם, התשתיות מייצרות את הביקושים. במדינת ישראל, להבדיל, כמעט ואין השקעה בנושא אופניים, אין תשתיות, ולכן הביקושים הם בהתאם. אנחנו אומרים, תרוץ את התשתית, יהיו ביקושים, יהיו יותר בטיחות בדרכים, זה win-win situation. יותם אביזוהר מישראל בשביל אופניים, תודה רבה.